חברים וחברות, צהריים טובים, אנחנו נמצאים כרגע לייב בחברון, עיר האבות. זה לא סתם אנחנו נמצאים פה, פרויקט פנקת הלוחם ממשיך לעילוי נשמתם של נפגעי הטרור, שכל אלה שלמעשה נרצחו על ידי המרצחים הפלסטינים וגם החיילים כמובן שנפלו או במילוי תפקידם או כתוצאה מפעולת טרור. העניין הוא שהיום אנחנו בתאריך שהוא מאוד פועם לפרויקט שלנו, כי היום לפני 21 שנה בדיוק פה בסרטה הזאת בשכונת אברהם אבינו בחברון עיר האבות נמצאה תינוקת בת 4 חודשים שלהבת פס, לעת שכמובן הורי הצעירים זוג הצעיר פס צעדו פה בסרטה הזאת, צהלה פלסטיני היה שם שם, כמו שאתם רואים, מקצה ההר, שהיום שם עמדה של צהל. איציק, יש עמדה של צהל היום, נכון? כן, היום שם עמדה של צהל כמובן בקצה ההר, ועל מנת למנוע מעשה טרור כאלה בעתיד. אבל הנקודה היא שפה קרה אחד המעשים הכי אכזרים שהטרור הפלסטיני יכל לגרום להם, וזה פשוט בלתי נתפס. המקרה הזה זעזע את העולם, זעזע יהודים בכל מקום, זעזע אפילו את כל אומות העולם. מה שקרה פה פשוט בעת האינתיפאדה השנייה מזעזע, מחליא. אנחנו פה היום לפנק את הלוחמים לעילוי נשמתה של שלהבת פס, השם ייקום דמה, ולזכור באמת האירוע הזה ולא להרפות. אנחנו נמצאים 21 שנים היום ויום לאחר רצח זה היום, אתמול זה השבת, לא יכולנו לעשות את החלוקה. זכינו שהיום מצטרף אלינו לחלוקה, לפחות בשלב הראשון של איציק פס, האבא. אבא שבו, איציק, תודה רבה שהצטרפת, אנחנו ממש ממש מעריכים את זה. ועברתם פשוט דבר נוראי, טראומטי, קשה, ובאמת, תשמעו לנו קצת על הסיטואציה, מה באמת קרה שם. קודם כל, אני רוצה להודות לכם באמת על הפעילות, גם בקמפוסים, גם בכל הפעילות מסביב, ובתור מי שנמצא לא מעט באקדמיה, אז בהחלט אני מעריך, וזו פעילות חשובה, והארגון שלכם עושה עבודה באמת נפלאה, גם בהשפעה לתודעה, וגם במאבקים נגד אויבינו הקמים עלינו. אז לפני 21 שנה, כמו שנאמר, במקום הזה, אנחנו היינו זוג צעיר, שלהבת הייתה ביתנו היחידה, תינוקת קטנה בת 10 חודשים. ובמקום הזה צלף ערבי שניצב על הגבעה ממולנו בנשק צלפים ירה כדור אחד שבעצם פגע בי והמשיך פגע בשלהבת. אני לקחתי את העגלה, ובאמת כל הסיפור היה כדור אחד שעבר דרך הרגליים שלי, העגלה בראש והיא נהרגה במקום. עכשיו, כל הסיטואציה היה חודשים של... שהיום קשה לקלוט אותם, אבל היישוב היהודי בחברון, שכמו שאתם אומרים, נמצא בשטח נחות טופוגרפית, עוד לא היה את הבסיס הזה, סבל יום-יום במשך חודשים ארוכים מירי בלתי פוסק מצד המחבלים. לצערנו, מדינת ישראל הייתה שבויה באיזו תפיסה מעוותת, קונספציה כזאת שאת הגבול לא עוברים. תוצאה מהסכמי אוסלו, לקח להם הרבה זמן עד שהבינו מה קורה פה, והיה הרבה ניסים בחודשים האלה, ולצערנו ניסים נגמרים באיזשהו שלב, ולצערנו חווינו את זה על בשרנו. שלהבת נהרגה במקום, כאמור ילדה תינוקת בת חודשים ספורים. כדי אולי לגרום לאיזה שינוי מהותי בתפיסה הזאת, בתפיסה של המדינה, אנחנו לקחנו החלטה מאוד מאוד קשה, גם בפן האישי המשפחתי, גם בפן הדתי, בפן הלאומי, וסירבנו לקבור אותה עד שצהל בעצם כובש את הגבעה פה שנמצאת מולנו. אתם רואים, זה מרחק של עשרות מטר. גוגל שפיץ את צייגן? כן, זה שם. מרחק קצר מאוד, ואמרנו, אם אנחנו רוצים למנוע את הפיגוע הבא, את אם אנחנו רוצים למנוע את האירוע הבא, את הקורבן הבא, אנחנו חייבים לעשות צעד דרסטי שלא יהיה ניתן לעבור עליו בשתיקה. ובאמת דחינו את הקבורה, היה מסע לחצים מטורף עלינו, ורק עבור שבוע קברנו אותך בתור האבא, גם מבחינה הלכתית, מי שמכיר, כל עוד יש לך מת שאתה לא קובר אותו, אתה בעצם פטור מכל המצוות, כבר יהודי מאמין, לקום בבוקר ולא לטול ידיים, להניח תפילין, להתפלל, זה חוויה מאוד קשה. ולמרות זאת, הרצח הזה הייתה ביתנו היחידה, היא שהייתה בהיריון מתקדם, והחלטנו שלמרות כל הצער, למרות כל הקושי, למרות המכה באנרגיה, ואני לא מאחל לאף אחד, היינו זוג
בראשית דרכו, בני 24, אישי הייתה לי פחות מ-22, זה חיזק אצלנו את העקשנות אולי, העקשנות היהודית הזאת, ואת הנכונות להמשיך ליישב את האדמה הזאת, למרות כל הקשיים, לאחז באדמה, להגביר את המאבק שלנו על ארץ ישראל. ופתחנו בית מדרש פה בפתח השכונה, שבאמת המטרה שלו להפיץ את תורת ארץ ישראל, לחבר את העם לאדמה הזאת, שעם ישראל מסר עליה כל כך הרבה נפשות, כל כך הרבה קורבנות, כל כך הרבה דם נשפך במקומות האלה. וזו המטרה שלנו, לחזק את האחיזה היהודית בארץ. לצערנו היום המציאות הפוליטית והמדינית והביטחונית מאוד התערערה בחודשים האחרונים, וכולנו תקווה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. אנחנו נשתדל לעשות ההשתדלות שלנו באמת לשפר את המצב, לחבר את העם לארץ ולמחול את הארץ. הבת השנייה שלנו קרויה נחלה. היום אתם יודעים, נחלה, מתנחלים, יש איזו קונוטציה שלילית, אבל אנחנו, כמה גדולה, מבחינתנו זה המילה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר שורשית מתיישבים, כי נחלה זה אומר שזה שלנו, זה של אבותינו שהעבירו לנו את זה, ואנחנו מאמינים בזה באמת בכל ליבנו. אז תודה לכם שבאתם פה לחזק את החיילים, לפנק אותם עם השכפ"ץ שלנו. הלוואי שמקבלי המדיניות ירגישו ויחושו ובאמת יעשו את מה שצריך, לצערנו לא קורה כל כך. אבל אנחנו מאמינים, מה נשאר לנו עוד חוץ מלהאמין ולעשות את ההשתדלות הקטנה שלנו. ושוב, תודה לכם שבאתם עד לפה, עד לחברון, והפרויקטים האלה באמת חשובים, מחזקים גם אותנו כמשפחה שכולה, גם את העם כולו. יאללה, בואו נלך לחלק. נציג האופטימיות שלך מעוררת השראה, ממש ממש תודה. משתדלים. מה שאתה ואוריה עברתם פה זה בלתי נתפס, אנחנו לא יכולים לך להכיר את החוויה הזאת. גם אני לא. כן, לא. למרות שאנחנו 21 שנה, ולמרות שהזמן מתרחק, עדיין כל שנה זה יותר קשה מאשר לפני שנה. לא נתפס בבינתנו דבר כזה. אנחנו באים תרצו ממשיכים לחזק את ההתאחדות, המתאחדים הגיבורים, מה שאפשר. רק אתה יודע, החזון הציוני באמת שאנחנו נהיה פה, נהיה חזקים. זה עם ישראל שנמצא רחוק מפה, אתה יודע, כמובן שגם באזורי המטרופולין של גוש דן ושרון יבוא לפה, ואם תרצו מוציאים סיורים. ובאים, וברוך השם ונהנים. אבל העניין, הנקודה היא כזאת, היום אנחנו פה לפנק את הלוחמים, והנקודה היא באמת לעילוי נשמתה של שלהבת פס, שבאמת הטרור הפלסטיני גבוה פה קורבן, מה שלא צריך לקרות. ועכשיו אנחנו ניגש למיין אבנט, אנחנו נפנק את החיילים, מה שנקרא בחבילות, שאתם התורמים. יש לכם את הלינק הזה למטה, שבו אתם יכולים רק ללחוץ עליו ולתרום כמה שאתם רוצים. כל המרבה, הרי זה משובח. ואני, יונתן שי, ראש הפרויקט כבר מעל חצי שנה, דואג שזה יגיע ישר לחיילים. זה לא מתעכב שנייה אצל אם תרצו. מוצאים בין 2-3 מבצעים בשבוע, ואתם רואים אותנו בלייב, ואתם מקבלים דיווחים במדיה שלנו. חבר'ה, לתרום כמה שאתם רוצים, זה מגיע להם. ועכשיו, גם אני מצטרף לקריאה. וזה איציק האלוף, כמובן שמביא את המהות האדירה של הפרויקט הזה. כל הזה תודה לחיילים שלנו שלא יקרה עוד מקרה. בוא נראה פה למטה. שלהבת פס, שצלה פלסטיני, בן עוולה, טרוריסט, מחבל, חשב שהוא ישבור את הרוח של ההתיישבות היהודית בחברון. ואנחנו משיכים לעבר החיילים, כמובן, חבילות של טייבח, ואין כמובן את השרתנו שמקבלים איתנו. אחד מתוק, אחד מלוח, דבר שתייה. יש לנו כמובן סטים מאוד מאוד נחמדים להראות להם, זאת אומרת, לפנק אותם בהם, ועיקר שאלה הם פינוק, כמו שנקרא, אתה יודע, שהם מגוון, כמו שאומרים. יהודה, יש לך משהו? גם חיילים שצריך לפנק. אוקיי, או, סליחה, צבאות השם. שלום לכם גיבורים, מה שלומכם? תודה רבה. תל רומדה? תל רומדה? אתה עולה, עובר את הדרסה, מגיע למקום שחסום ממשק, יש עלייה שמאלה, עלייה חסום שוטר, אתה עולה שמאלה למעלה, מגיע לצורים. זה פדים להיות פה בחברון, ולראות את היישוב היהודי, וזה רק מראה שכל המדינה תלויה בצדיקים האלו שיושבים פה, באנשים הגיבורים שיושבים פה. ותראות לחשוב שיש לנו מדינת ישראל בלי מקומות כאלו, בלי חברון, בלי התיישבות, בלי התנחלות אפילו, כי זאת מילה לא פסולה. ובלי תורה? כן, ואתה מוכן להם... שגירה התורה שלהם, שגם פה מסרים את הדרם בזה שהם... כל מיני מובנים קצת יותר נוחים, אבל הם פה, פה בחברון, בעיר האבות. הקיום שלנו במדינת ישראל תלויה בהמשך קיום של אנשים אלו שפה בחברון.
בהחלט, בהחלט. אז לאלה שהצטרפו אלינו עכשיו ללייב, אני רק מציין, אנחנו פתחנו את כמובן את הלייב, את מה שעכשיו יהיה גם החלוקה ללוחמים שלנו, טיב עם איתפס, אבא של שלבת, השם יקום דמה, תינוקת שגבתה כמובן את גבוך היה על ידי פלסטינים, טרוריסטים. בדיוק עמדנו בנקודה שזה קרה, אותו פיגוע טרור לפני 21 שנים, ולאחר שכמובן הסברנו את המהות, כמה זה חשוב המבצע היום, של לפנק את הלוחים, אנחנו ניגש למה שנקרא without further ado, אנחנו ניגש לחיילים ונראה להם את הכרת התודה שלהם. מי שתופס קו כרגע זה איזה, מה שנקרא פלוגת גולני. שלום לך ידידי, מה שלומך? חטיבת גולני, סליחה. כן, כמובן. חטיבה? בבקשה. בבקשה. חברים, נתם כמו אתם תרצו על תודה והוכרה על פרופן. אם כן תרצה משהו טרופית או משהו אחר, אתה יודע, יש לנו פה כל מיני וריאציות, אתה תרצה על רדבול, אתה תרצה על אוריו. או, בסדר גם. נתם כמו אתם תרצו. כן, יש לך גם אוריו וטרופית, יש כל מיני סוגים של קוקוס, אתה יודע, כל אחד מה שהוא אוהב. תודה רבה לך, איש יקר, לוחם. אנחנו מעריכים את זה מאוד. אנחנו ממשיכים כמובן לכיוון מערת המכפלה. אתה עושה עוזר? כן, בהחלט, בהחלט. קורה לי שלי. כן. עכשיו, אתה צריך לקפטה שאתה מזיד את העניין, שניהם תריד פה, שנקרא עוד פרוטגיסט. אנחנו בדיוק כמובן ברחוב שמוביל. תודה רבה. אנחנו כמובן ברחוב שמוביל למערת המכפלה, ויש פה גם מספר מחסומים לביטחונם. של אנשי היישוב היהודי. רק אם תתורר, תראה, יש פה שני בתים. כן, סייגדי נויסנטר. איזה בתים שיש? ששמם בתי רחל ולאה, אתה רואה את הדגל? כן. זה בתים שנקנו לפני כמה שנים בידי עמותת ארכיבי, מקום מאוד אסטרטגי בדרך למערת המכפלה, בתים שהערבים מכרו ויש פה הרבה פניות, גם פרויקטים חשובים, קונים בתים פה בחברון לערבים. מקווה שהערבים שמכרו את זה עדיין נשארו בשביל לספר? לא כל כך. כן, בסדר, בוא נגיד, אלי מול תם, אתה יישוב את הטרור. או, הנה לוחם גיבור של גולני. אוהבים אתכם, כמובן להראות לכם הכרת התודה. הכרת התודה. מה שאתם עושים, מה שאתם שומעים פה, אם תרצה גם משהו אחר עם טרופית או עם רד גולש, אותו כל מיני וריאציות. תודה רבה, תודה רבה לך. מאוד מעריכים מה שאתם עושים פה, שאתם שומעים פה על התודה היהודית. ועם ישראל, כי זה לא תמיד, אתה יודע, זה לא תמיד הכי, מה שנקרא כאן, הכי נוח, הכי, אתה יודע, ככה, מה שנקרא, אפשר גם, יש כאלה שמשרתים מקורות אחרים, זה קצת חיים שלהם טיפת הפשוטים, אבל אתם עושים את המצווה הכי גדולה. מי רב עושים את הפשוטים? איך קוראים לך, אחי? אני לא איציק, אנחנו ממש מודים לך. תמשיכו בפעילות החשובה. תודה רבה, אנחנו ממשיכים, אז כמובן, אתם מוזמנים פה על הבנים. זה הרב עוזיש ארבח, הוא פה אחראי על תודה רבה, יונתן, מי תרצו. כן, אנחנו בעת חלוקה פה, ואנחנו ממש גם מודים לאיציק שהצטרף אלינו לחלוקה הזאת ומחלק איתנו את התובנות שלו ואת החוויות שלו מאותו אירוע נורא הרצח של שלבת פס התינוקת. ואנחנו באמת ניגש לנקודה האחרונה הבאה, אנחנו נבצע את החלוקה הזאת וזאת נסיים את הלייב, ואנחנו גם ממשיך לא בלייב. תאמינו לי, תאמינו לא, אנחנו גם מחלקים חבילות שאנחנו לא בלייב. זאת אומרת, יש דבר כזה, נכון איציק? יאללה, בהצלחה. כל טוב, כל טוב, יום נפלא, כל טוב. בואו נמשיך לנקודה האחרונה. תודה רבה, אילון יקר, תודה רבה לך. זהו, אני פה מהצוות שלי, אם תרצו. נכון, אני זולדאטי. אוקיי, נכון, יש פה עוד חייל. בואו ניגש כמובן לבוא, כן, בואו נפרק. חיילת, כן, גם חיילת זה נפלא. כל חייל בצבא הגנה לישראל כמובן מקבל את ה... אני יכול ליהנות מהחבילות שלנו. בואו נפריע לך בשיחה, נראה שזה לא יציק לה. אנחנו לא רוצים להפריע, אנחנו רוצים לשאול, יש לנו פה כמובן רב סרן, אם תרצה איזה חבילת שי ככה בקורסים תרצו, שתייה טובה, קצת נשנוש, קצת אנחנו רוצים על קו של בריאות. כן, אבל השאלה אם את רוצה רדבול, טרופית או קולה, מה הכי בא לך? כאילו, אנחנו פה קצינה, חבר'ה, זה לא... אני מתאורמת. גם רדבול, יופי, זה שבא אלה, כמובן, מי שצריך להישאר, שאלות נוספות. אני יכולה להישאר ערנית. איזה אלפה, מה שמך? עמית, תודה רבה בשם, כמו אתם תמצאו, בשם כל עם ישראל, המחנה הציוני והלאומי, על מה שאתם עושים פה בחברון. שומרים על מה שנקרא, על הרחלת, על השורש של עם ישראל. כן. תודה רבה. תודה רבה לכם, עמית. בשמחה רבה, אנחנו נמשיך, שמחה אפילו... נחנך עוד. כן, נמשיך לעצור הבא. כן, כמובן התחלנו את הלייב מהנקודה שבו ירו בשלבת, אותה הצלה פלסטינית. מחבל, ארור, השם יקום דמה. איציק כמובן סיפר לצופים שלנו, לכם, על
מפעל חייו בעצם, זאת אומרת, מה התובנות שאנחנו מהחוויות, הקשור שעברו למשפחה ומה מחזק אותו כאשר הם ממשיכים להיות חלק אינטגרלי מהיישוב היהודי או בחברון שלא יסברו את רוחנו, ואנחנו נגיע כמובן למחסום האחד לפני האחרון, לפני הכניסה למערת המכפלה, נפנק את המגבניקים שם, עכשיו פינקנו את גולני, עכשיו מפנקים את מגב. היינו פה בפורים פעם אחרונה, קצת הפצצנו אותם במשלוחי מנות שאתם תרמתם, כמובן אפשר לתרום בלינק בכל נקודה שאתם רוצים. מקום נוח מאה. אבל אין דבר, אנחנו נתפוס את האור. יכול שהם עדיין מאכלים את המשלוח. יכול שהם שמעו שאנחנו חילקנו פה ועכשיו הם רוצים גם, אז הם באים לכיווננו, אז אנחנו, השאלה אם אנחנו הולכים לכיוון השינו, זה נראה כאילו אנחנו בורחים הם, ואנחנו באים לפנק אותם. אז בואו נלך לכיוון, נכון? אנחנו נלכים, גם יש לנו פה חיילות, לוחמות. אני רואה שאתם בקבילות, זה מעניין, אבל לא לכולם. שלום לכם, דיבורת, מה שלומך? אני רואה שהבאת פה את כל הכיתה. השאלה, מה עוד אפשר לעשות בשבילכם? זאת אומרת, יש לנו פה חבילות שי בשבילכם. מי רוצה עם טרופית, מי רוצה עם חטיף שוקולד? ומי רוצה עם רד בול ומי רוצה עם קולה? כל הכיתה. מה, אני קיבלתי קוראים. אני קיבלתי, תודה רבה. קולה? כן, יש קולה עם קוקו, זה הרכבים כאלה, תראה, אנחנו הלכנו אחרי פורים, אנחנו יותר על בריאות. אנחנו יותר על בריאות. כמה שתי הבריאות בלוחמים, כן? שתי חטיפים ושתייה. עכשיו אנחנו מגיעים להבין. תודה רבה לכם, אנחנו מאוד מעריכים את זה. שבוע טוב. שבוע נפלא. שבוע טוב. דרך אגב, המבצע הוא כמובן לזכרה של התינוק שצלבת פס, שצלבו לנו על המוות הפרטים לפני 21 שנה בדיוק מהיום. אתמול שבת, אבל לא יכולה לצאת חלוקה בצורה, 21 שנה שנים ביום. הנה, חיפשת גם אקטיביסטית. אוקיי, טוב. בוא נראה פה. He has some friend from Germany, or maybe. German, ask them in Germany if they're from Germany. Hi, I'm from Germany? Yes. Ich spreche auch Deutsch. Seid ihr hier zu Besuch gerade? טוב, אנחנו פה ממשיכים פה, יש פה כמובן חבר'ה, שבוא יהודה בבקשה, גרלד ימשיך מפה עם הגרמנים, נראים באמת אנרכיסטים, אותם אלה שמפריעים לכוחות הביטחון שלנו, אבל אנחנו פה לפנק את הלוחמים, ולהגיד שלום למגבניקים האמיצים שלנו, חבר'ה שלא רואים בעיניים, שומרים פה על היישוב היהודי בחברון, עושים עבודה נפלאה, אפשר לפנק אתכם בחבילות שי מהתורמים שלנו? כל אחד מה שבא לו, כל אחד כמובן מה שעושה לו, טוב? תודה רבה יהודה. ואנחנו, כמובן, העבודה הכי חשובה זה מה שאתם עושים, ולהראות תודה לחיילים שלנו, זה הדרך שלנו לעשות את זה דרך התורמים שלנו, דרך העוקבים והתומכים של אם תרצו, אבל לבוא לשטח ולראות את הבעת פנים שלהם, תקרת התודה לכם על מה שאתם עושים, זה שווה את הכל. ועכשיו השאלה אליי. בואי תירגע, יהודה, בואי תירגע. חבר'ה, אנחנו בזמן, אנחנו נסיים את הלייב הזה כאן, כי זה בדיוק הזמן שתם לנו, הזמן שהקצבנו מראש לסרטון הזה. אז שיהיה לכם תודה רבה מחברון, ותמשיכו לתרום, לתת בראש, אוהבים אתכם, כל טוב.